הגענו לחלק 2 של הסרטון של צ'רלי, ועכשיו בגלל שהוא אוכל, רואים שהוא הולך לאכול דברים מהרצפה, בגלל שהוא הולך לאכול דברים מהרצפה, לא, זה מסוכן לך מאוד. אתה מקבל את העונש שלך, ועכשיו אתה הולך למגלצ'ה. מגלצ'ה מפחידה שאתה לא אוהב, וזה הפחד הכי גדול שלך. וכמו שאתם רואים, זו מגלצ'ה די בסדר. כאילו, לכלבים היא ממש מפחידה. אז עכשיו כמו שאתם רואים, הוא בכלל לא רוצה לעלות על זה. צ'רלי! עכשיו אתה אוכל את הביסלי הזה, זוז. רואים? עכשיו הוא מאוד רוצה לצאת. ובדוק הולך להיות עכשיו חלק 3. צ'רלי, אני יודעת את זה. אימא'לה. איפה את? פה. אני יודעת שאתה בכלל לא רוצה לעלות. אז העלייה חלק